בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים בשולי העצרת הכללית של האו"ם, שר החוץ הרומני בוגדנה אורסקו נפגש עם נציגים של הארגונים היהודיים המרכזיים בארצות הברית. נושאים הנוגעים לשיתוף הפעולה של רומניה עם ארגונים אלה, סדרי עדיפויות במסגרת השותפות האסטרטגית הרומנית האמריקאית ובמסגרת הקשר הבילטרלי האסטרטגי בין רומניה לבין ישראל, הערכות על המצבים באזור הים השחור ובמזרח התיכון, תהליך השלום במזרח התיכון, פעילותה של רומניה למניעה ולמאבק באנטישמיות, חינוך לשואה וקידום, זכויות ניצולי השואה וצאצאיהם, היו נושאים שעלו לדיון במהלך הפגישה. האורסקו הציג את עמדתה של רומניה בנוגע למצב הביטחוני שנוצר בעקבות מלחמתה של רוסיה נגד אוקראינה, וכן את ההשפעה על הביטחון האירופי והאירו-האטלנטי. הוא הדגיש את העזרה שמציעה רומניה לאוקראינה, לרבות על ידי קליטה ואירוח של פליטים אוקראינים, פינוי פליטים אל מדינות אחרות, כולל אל ישראל, והקלת מעבר התבואה מאוקראינה דרך רומניה, כולל דרך נמל קונסטנצה ונמלי הדנובה. האורסקו התייחס גם לעוצמת הקשרים עם ישראל, והדגיש את האופי האסטרטגי של היחסים הבילטרליים. הוא התייחס גם להתפתחויות הביטחוניות האזוריות תוך התייחסות לתהליך השלום במזרח התיכון וחזר על תמיכתה של רומניה בפתרון בר קיימה המבוסס על פתרון שתי המדינות, ישראל ופלסטין, כאפשרות היחידה העונה על שאיפותיהם של שני הצדדים. האורסקו אישר מחדש את של רומניה לחזק את תפקידה כמודל אזורי במאבק באנטישמיות ובשימור זכרם של קורבנות השואה. לרבות באמצעות הפרויקט של המוזיאון הלאומי לתולדות השואה ומעקב אחרי יישום האסטרטגיה הלאומית למניעה ולהילחם באנטישמיות, בשנאת זרים, ברדיקליזציה ובדיבורי שנאה. הוא הזכיר גם את מאמציה של ממשלת רומניה לגבי מתן קצבאות לניצולי השואה ותהליך השבת רכוש היהודי. שר התרבות הרומני לוציאן רומשקנו נפגש עם שגריר ישראל בבוקרסט ראובן עזר. הפגישה הניחה את היסודות להמשך שיתוף הפעולה התרבותי עם ישראל והמשך בניית מערכת יחסים מיוחדת בין שתי המדינות. בהזדמנות זו אנו מאחלים לכבודו הרבה הצלחה במנדט החדש שלו, כתב שר התרבות. הדיפלומט הישראלי אמר כי שוחח עם שר התרבות על שיתוף הפעולה היוצאת דופן בתחום התרבותי, תוך שהוא מעריך את תמיכת הצד הרומני בפיתוח פרויקטים רחבי היקף. לאחר ביקור התיאטרון הלאומי הבימה ברומניה, אנו מצפים לביקורו של התיאטרון הלאומי אילקה רג'אלה בוקרסט בישראל, הוסיף השגריר. התערוכה יהודי ליטא מאחורי מסך הברזל היא צד ראשון בשיקום פרח בהיסטוריה שנדון בו מעט מאוד, אמר סילביו וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה. התערוכה שנפתחה בארמון הפרלמנט בבוקרסט, הורגנה על ידי שגרירות ליטא יחד עם הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה. לקהילות היהודיות ברומניה ובליטא יש, למרבה הצער, דברים משותפים רבים כשאנו מדברים על הטרגדיות והסבל, שהדיקטטורות שדיכאו מדינות במזרח אירופה ובעולם כולו, הן בתקופת השואה, והן לאחר מכן, בתקופה הקומוניסטית, הטילו. אני אומר לצערי, כי בשתי המדינות היו חיים יהודיים עשירים ביותר, ששינו והפכו את המדינות למודרניות. למרבה הצער, בתקופת השואה ומאוחר יותר, בתקופה הקומוניסטית, לשני המשטרים הדיקטטוריים הייתה השפעה שלילית גדולה על יהודי שתי המדינות. יחד עם זאת, לשתי המדינות הייתה דרך ארוכה מאוד לעבור עד שהכירו בפשעים שבוצעו נגד היהודים. מה שניסינו לקדם בתערוכה זו, הם הערך והחשיבות של החיים היהודיים בליטא, שהם מעט מאוד ידועים. זו תערוכה זמנית המקדימה את התערוכה שהקהילות היהודיות ברומניה מכינה כדי להציגה בליטא, אמר וכסלר. התערוכה היא מיוחדת. הדיון על המשמעות של החיים היהודיים בתקופה הקומוניסטית בשתי המדינות, כיצד הדיקטטורה הזו ניסתה לשנות את החיים היהודיים, לשלוט בהם, או להשתמש בהם לצרכים פוליטיים, הוא מצומצם מדי. יש לדבר יותר על האופן שבו יהודי שתי המדינות הגיבו וסירבו להיכנע לשליטה זו, על המאמצים הלאומיים והבינלאומיים האדירים, גלויים ופחות גלויים, שנעשו כדי לשמר את המסורת והתרבות היהודית ברומניה, טען ראש הקהילות היהודיות ברומניה. חבר הפרלמנט אלכסנדר מוררו, הנציג המיוחד של ממשלת רומניה למאבק באנטישמיות ובשנאת זרים, נפגש בניו יורק עם הרב אנדיו בייקה. מנהל הוועד היהודי-אמריקאי ונציג מיוחד של אוסצ'ה, הארגון לשיתוף פעולה וביטחון באירופה למאבק באנטישמיות. השניים דנו בהתפתחויות החיוביות האחרונות ברומניה בכל הנוגע לקידום זכרם של קורבנות השואה, חינוך על השואה ומאבק באנטישמיות. הדגשתי את החשיבות שהממשלה וראש הממשלה מייחסים אל היעדים האלה ואת ההיבטים הטכניים הקשורים לוועדה הבין-משרדית ולתוכנית הפעולה הקשורה לאסטרטגיה הלאומית בשטח, אמר מוראו. בני השיח דנו בהסברה ובתמיכה שהציעה רומניה לפליטים האוקראינים והיהודים שחצו את הגבול לאחר 24 בפברואר, התאריך בו כוחות רוסיה נכנסו לאוקראינה. לא. לא. במקביל הדגשתי את החשיבות והתמיכה ברומניה ובמטרותיה האסטרטגיות מצד הארגונים היהודיים הפעילים בוושינגטון ובברוסל. הרב בייקר העריך את כל מה שרומניה עושה בתחום זה והדגיש את המודל האזורי שיצרה ארצנו בשנים האחרונות, הוסיף מוראו. בניו יורק מוראו נפגש עם מרק ויצמן. מנהל התפעול של WJRO, הארגון העולמי להשבת רכוש יהודי. לאחרונה, WJRO בירכה על הסכמתה של רומניה לשלם פנסיה לכ-7,000 נוצלי שואה הרומנית החיים בישראל. לאחר יותר משש שנים, התיקון החומרי והמוסרי הזה מתממש על ידי הסכם היסטורי, שמביא פיצוי מינימלי לניצולי השואה. לאחר 80 שנים שעברו מאז האירועים הטראגיים, אמר מוראו. פירטיתי את הדרך שבה, בשנים האחרונות, רומניה נטלה על עצמה יעדים חשובים, שהיא מבצעת היום או מיישמת במונחים של לקיחת אחריות, על העבר הטראומטי, על ההגנה על זכרם של קורבנות השואה, על קידום החינוך על השואה ועל תמיכת בתוכניות החינוכיות העתידיות ובמאבק באנטישמיות. דנו בתוכנית הצעדים האלה, שהממשלה מיישמת ועוקבת אחריהם כחלק מהאסטרטגיה הלאומית למניעה ולמלחמה באנטישמיות, בשנאת זרים, ברדיקליזציה ובדיבורי שטנה, תוכנית מיוסמת בשנים 2021-2023. במקביל דנו במצב הפנסיות והפיצויים שמעניקה רומניה לניצולי השואה, כמו גם במצב החזרת החוש היהודי, הבעיה שנוצרה והפתרונות שזו. osif morao